למה? פעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי למה בעצם אני כאילו עושה שטיפת מוח. זאת אומרת, יש אנשים שמסיבה כזו או אחרת מתייחסים לדיבורים שלי כאל שטיפת מוח. והשאלה שבעצם נשאלתי זה בעצם איך אני מתייחס לאלה שאומרים שאני עושה שטיפת מוח. אז קודם כל ברמה הפרקטית, אם משהו שאני אומר הוא לא נכון, שיבוא אותו חוכמולוג שהחליט שעושים על שטיפת מוח, שיפרוך, שישלול את מה שאני אומר, שיסתור את זה, ונבוא ונבדוק, בוא נבדוק, למה לזרוק סיסמאות, אתה שואל עושה שטיפת מוח, אתה לא עושה שטיפת מוח, למה לזרוק סיסמאות, בוא נהיה פרקטים. עכשיו, ברגע שמישהו מתחיל להשתמש בכל מיני טיעונים של אתה גאוותן, אתה עושה שטיפת מוח, אתה ככה, אתה ככה, אתה ככה, זה רק מראה עוד יותר שאני צודק. למה זה מראה עוד יותר שאני צודק? כי הוא לא מדבר לעניין. ברגע לדוגמה שאני מביא איזה טיעון או איזה סברה או איזה היגיון, בן אדם לא מתייחס להיגיון הזה, הוא מתחיל לזרוק סיסמאות לאוויר, זה סימן בעצם שאין לו מה להשיב לצורך העניין. ובפשיטות נאמר, אם מישהו מרגיש שעושים לו שטיפת מוח, שלא נסביר למה לדעתו עושים לו שטיפת מוח, איפה פה הדבר הלא נכון בסיפור. עכשיו אני אתן את התשובה הרחבה יותר לשאלה או להתייחסות שלי על אלו ששואלים למה בעצם אתה עושה שטיפת מוח. והתשובה היא שכאשר המוח של הבן אדם מתונף, צריך לעשות לו שטיפת מוח, כי המוח של האנשים הוא די מתונף. ומה הוא מתונף? הוא מתונף בשיגעונות שלהם, מתונף בחוכמות שלהם, מתונף בטמטום שלהם, מתונף בטיפשות שלהם, מתונף בשקרים שלהם. עכשיו, אנשים נדמה להם שהם חכמים גדולים, כמו רבים וטובים. יש בעיקרון בעולם שלנו שני סוגי טמטום. יש את הטמטום האנושי, שהוא המחלה האנושית הכללית, שכולם בעצם מטומטמים באותה מידה, ובעצם כל בן אדם שמבחינתו יש נפרדות כלשהי בעולם, זה בעצם סוג של טמטום בשקר. דהיינו, ברגע לדוגמה שבן אדם אומר אני ולא אני, והוא חווה שתי ישויות נפרדות, והוא חושב שזהו, כי הוא לא מבין שזה גם אחד, בעצם זה אומר שיש לו שטיפת מוח. הנפרדות של העולם היא זו שעושה שטיפת מוח לאדם, כי מצד האמת, הכל אחד, הכל מחובר, הכל זה הוויה אחת, הכל זה ישות אחת. הכל נמצא באותו מקום ובאותו זמן. אבל מצד השטיפת מוח של האדם, בגלל שהמוח שלו מאוד מצומצם ומאוד קטן, לכן בעצם העולם עושה שטיפת מוח לאדם. העולם, הקיום של הנפרדות, החמישה חושים של האדם, השכל של האדם, הידיעות שהאדם יודע, המחשבות שהאדם חושב, כל הדברים האלה עושים שטיפת מוח לאדם. גורם לו לחשוב שהנפרדות היא משהו ממשי, והאדם לא מבין שהנפרדות היא בכלל ביטוי של האחדות. זאת אומרת, כל העולם כולו עושה שטיפת מוח לאדם, משוטף את המוח של האדם בהרים של זבל, של השפעה, של שיגעונות, של שקרים, בדיוק כמו האש של הגיהנום, ששוטפת את המוח של האדם 24 שעות ביממה. כי אפילו כשאדם חולם חלומות, כל מחשבה במחשבה היא שטיפת מוח של שקר. כי מחשבה פירושו צמצום, אתה חושב על משהו מצומצם. ובצד האמת הכל אחד, זאת אומרת שכל מחשבה שבן אדם חושב עליה זה בעצם שטיפת מוח שהשקר עושה לאדם שטיפת מוח כדי לשכנע אותו שיש נפרדות. זה דבר אחד, זאת אומרת האדם, המוח שלו משטף 24 שעות ביממה, ממתי שהוא נולד, ברגע שהוא התחיל להגיד אני ולא אני, מהחוויה הראשונה שלו, מהמחשבה הראשונה שלו, אוטומטית האדם מתחיל להיות בשטיפת מוח שקרית. וכאשר האדם, המוח שלו שטוף בשקרים שחבל על הזמן, מה שצריך לעשות זה בעצם לנקות את הזיבולי שכל שיש לבן אדם במוח. ואיך עושים את זה? על ידי שלוקחים הרבה מאוד שכל אחר, ושופכים על האדם הרבה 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 מאוד שכל, שזה בעצם כל בן אדם שטובע בנהר, נמצא בתוך בוץ עמוק. אתה צריך לזרוק עליו הרבה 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 חבלים, כדי שהוא יצליח לתפוס בתוך כל המערבולות שלו, שהוא יצליח לתפוס איזה חבל ויצליח באמצעותו לצאת החוצה. רבי נחמן לדוגמה סיפר סיפור על בן מלך אחד שהיה חולה, ובאו רופאים למלך, אמרו לו תקשיב, אין שום תרופה בעולם שיכולה לעזור לבן שלך, אין שום תרופה, התייאשנו, אף אחד לא יכול לרפא את הבן שלך.
ואז בא אחד חכם למלך, איזה רופא גדול, אמר למלך, תקשיב אדוני המלך, יש תרופה אחת בעולם, שנמצאת בצד השני של העולם, שהיא יכולה לעזור לבן שלך, אבל איפה האבל? האבל הוא שהתרופה הזאת, כל טיפה של התרופה הזאת, כל טיפה, זאת אומרת, צריך, כל טיפה מהתרופה עולה הון תועפות, עולה חוויות של זהב וכסף, כל טיפה. והצרה הגדולה יותר היא שלא מספיק לקנות טיפה אחת. אנחנו צריכים לקנות חוויות שלמות מהתרופה הזאת, שכל טיפה של החווית הזאת שווה הון תועפות, ואת כל זה אנחנו צריכים לשפוך על הראש של הבן שלך, על הגוף שלו, על הפנים שלו, כדי שמתוך כל מה שנשפוך עליו, מתוך כל החוויות האלה, אולי, אולי, טיפה אחת תיכנס לפה שלו ותציל אותו. אמר, שאל אותו המלך, אז המלך אמר לו, אוקיי, לך תקנה את התרופה, ואז בעצם שפכו על הבן מלך הזה את כל התרופות האלה, וטיפה אחת נכנסה והוציאה אותו החוצה. והאני משם כמובן הוא פשוט האדם, הוא חולה במחלה של השכל האנושי, התפיסה של הנפרדות היא מחלה מאוד קשה. היא המחלה הקשה ביותר בעולם, היא כל כך קשה, שגדולי החכמים התייאשו. נגיד משה לדוגמה, אמר, אני רוצה לראות את אלוהים, האלוהים אמר לו, אי אפשר, התייאש. רבים וטובים אחרים ניסו להבין מה קורה כאן בעולם, והתייאשו, אמרו, יש דברים מסתרים, לא נבין, לא נדע, אנחנו לא יכולים להבין הכל. והטמטום של הבן אדם, השקר שלו, שהוא אומר שאי אפשר להבין את הכל, זה מחלה מאוד קשה, ומה שצריך לעשות, זה לקחת ערמות, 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 ערמות של שכל מאוד יקר, מאוד גדול, מאוד עם עמקות אינסופית, לשפוך את זה על הראש של הבן אדם, כדי שאולי טיפה אחת יתפס, ואז יפתחו לו העיניים והוא יבין מה רצו ממנו. זאת אומרת, זה כמו כמה תרופות צריך לתת לבן אדם מת כדי להעיר אותו, את כל התרופות שבעולם, וגם אז לא בטוח שתצליח להעיר אותו. וזה בדיוק מה שאני מנסה לעשות. אני מנסה לשפוך על האנשים שכל ושכל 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 עד שמשהו יתפס, עד שיפול לבן אדם האסימון, עד שהוא יקלוט, עד שיפתחו לו העיניים ולהגיד, או, עכשיו עבדתי את כל הסיפור כולו. זה דבר אחד. אז יש בעצם את הטמטום האנושי שצריך לשטוף אותו. אבל יש טמטום בתוך הערמות של הזבל שיש בעולם, יש הר זבל גדול יותר. להר הזבל, אחד הרי הזבל הגבוהים ביותר בעולם, קוראים לו הר סיני. התורה של היהודים, היהדות, ואני נותן את הקרדיט ליהדות, ואני לא אומר הנצרות או האסלאם, כי הם באו אחרי, הם מבוססים אחרי, והיהודים הרי לוקחים קרדיט על זה שכולם מבוססים עליהם. זה כמו משוגע בבית משוגעים שאומר, מה זאת אומרת? אני הכי חכם. למה אני הכי חכם? כי הנה כל המשוגעים מסכימים איתי. נכון, לכן אתה הכי משוגע. אם כל המשוגעים מסכימים איתך, אז אתה הכי משוגע. זאת אומרת, היהדות מתגאה בכך שהנצרות והאסלאם וכו' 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 מסכימים איתה. הם מבוססים עליה. אז היא חושבת שיותר חכמה. לא, זאת אומרת שזה יותר טיפשה. כי אם כל המטומטמים מסכימים איתך, זאת אומרת שאתה מטומטמת. בכל מקרה, יש בתוך כל הרי השפעה והשיגעונות שיש בעולם, יש שיגעון אחד מאוד גדול, שהוא השיגעון הדתי היהודי. ולמה זה בעצם שיגעון מאוד גדול, שאולי השיגעון הגדול ביותר? כי כל השיגעונות שיש בעולם, אפשר לצאת מהם בקלות. למה אפשר לצאת מהם בקלות? באים לבן אדם ואומרים לו, תקשיב, תדע לך, יש אמת, הכל אחד, אין הבדל, אין נפרדות. בסדר, הוא מבין את זה, יש לו את התפיסה שלו. באים אליו, מלמדים אותו תפיסה חדשה, וזהו, והוא מבין. הצרה הצרורה של הדת היהודית, זה שהיא מתחזה להיות אמיתית. זה הצרה שלה. זאת אומרת, בן אדם שבשכל שלא מבין משהו, נגיד כמו לדוגמה רנה דקארט, הוא אומר, טוב, אולי יש שד שמתעתע בי. זאת אומרת, הוא היה מוכן להטיל ספק בנכונות של השכל שלה. עכשיו, לא היה מי שיעזור לו ויסבירו, לא יפקח לו את העיניים, לתת לו את הפרספקטיבה הנכונה. אבל בכל מקרה, הוא לפחות היה מוכן להטיל ספק בטמטום של עצמו. זאת אומרת, אנשים מוכנים לשאול את השאלה, מי אמר שאנחנו צודקים, אולי השכל שלנו טועה. אבל הדת, היהדות, התורה, הדבר הזה, השקר שלו כל כך חזק, שהוא לא נותן לאדם לשאול שאלות, כי השקרנים מפחדים משאלות, ולכן הדת
אוסרת על האדם לשאול שאלות על אלוהים, מי ברא אותו, מי ברא את הרצון שלו, למה ברא את הרצון שלו, איך נוצר העולם, למה נברא, איך נברא, לא נותנת לאדם, אוסרת עליו לשאול שאלות מה לפני. אסור לך, יש אזורים מיוחדים ויש שם אסור לשאול שאלות. ולמה? כי שם יש טמטום מאוד גדול, כי השקר מתחזה להיות אמיתי. זאת אומרת, הם בשם אלוהים מסלפים את כל המציאות. בשם האמת, זה כמו בן אדם השקרן הכי גדול בעולם שרץ עם שלט ואומר, אני האמיתי, ומי שלא מאמין בי הוא כופר באלוהים. זאת אומרת, הדת היא כל כך שקר, שהיא כל כולה כפירה באלוהים, באחדות של הבורא, ומה שהיא מנסה למכור זה את הרעיון של האחדות של הבורא. כי אחדות הבורא פירושו שהכל אחד, שאין טוב ורע, שאין מצוות ועבירות, שאין הבדל בין יום ראשון ליום שני, ליום שבת, ליום כיפור, לקריסמס, לכל חג אחר או לכל יום אחר. זה המשמעות של האחדות של הבורא, שהכל אחד, שהכל נוצר בכל רגע מחדש. אבל היהדות, יש בה הרבה כפירות ואפיקורסות, מלא כפירות, כפירות כרימון. הכופר הראשון היה אברהם. למה? כי הוא לקח את הפסלים ושבר אותם, שזה כפירה. למה אתה שובר פסלים? אתה לא יודע שאלוהים גם עושה את הפסלים, למה אתה שובר את הפסלים? ועל הקונספט הזה של אברהם, שהחשיבה שלו הייתה מעובדת, שהוא חשב שאיזה זקן אחד בשמיים בשם אלוהים, שהוא מנווט פה את העניינים, ושהוא אומר לו לשבור את הפסלים, על זה התחיל כל הצרות כולם. ואחר כך בא גם משה, שגם הוא היה אתאיסט, למה הוא היה אתאיסט? כי הוא כפר ביכולת של אלוהים להסביר את עצמו. משה כפר ביכולת של אלוהים להסביר את עצמו. כי כאשר הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, והוא אמר לו, אי אפשר, משה אמר, טוב, אי אפשר, אי אפשר. כי משה היה אתאיסט, אם הוא היה יודע שבאמת אלוהים הוא כל יכול, הוא היה אומר לו, סליחה, אני רוצה לראות אותך ולהישאר בחיים בכל זאת, הוא היה מקבל את זה. אבל משה בגלל שהוא היה אתאיסט, אז הוא לא הבין את העניין. ולכן בעצם הוא לא זכה לקבל את השכל. בכל מקרה, המסור פשוט, ככל שהמוח של אדם יותר מעוות, ככה צריך לשטוף לו את המוח יותר. ולכן יש פה שתי דרגות שטיפה. יש את השטיפה האנושית הכללית, שמי שנתקע בה, אפשר להוציא אותו ממנה. אבל מי ששקוע, מי שהמוח שלו התאבד, שהוא לקח את כל המושגים האמיתי, ולביש עליו את השקרים של התורה, של הכפירות של האפיקורסות ועוד הכפירות של התורה, הוא עוד קורא אמונה, כי התורה עוד נחשבת אמונה באל אחד, למרות שהיא הכפירה הכי גדולה, כי היא שיא הנפרדות. כל הרעיונות של התורה הם רעיונות של כפירה, רעיונות של האפיקורסות, בכך שהכל אחד, שהכל טוב. וגם התורה עצמה דרך אגב מודה שלעתיד לבוא הכל יהיה טוב. זאת אומרת, אתם מודים? גם השקר אומר לך, תקשיב, לעתיד לבוא יהיה טוב, אבל הם משקרים כל כך הרבה, כי הם לא היו אומרים שלעתיד לבוא יהיה טוב, אז הייתם מבין שהם משקרים. אז מה הם עושים? אומרים לך, נכון שיהיה טוב, אבל זה יהיה רק בעולם הבא. הם מסלפים את האמת בצורה חולנית, בצורה מטורפת, בצורה כל כך יפה ומדהימה. בצורה יפה ומדהימה. מי שרוצה ללמוד לשקר, צריך ללמוד יהדות. השקר הכי גדול בעולם זה שקר של היהדות, זה שקר של הדת. זה השקר הכי גדול בעולם, זה השקר הכי יפה בעולם. זה הדבר הכי יפה בעולם. איך לקחו אמת כל כך יפה, כל כך פשוטה, שהכל טוב, שהכל אחד, וסילפו אותה והקמו אותה לחגים, לשבתות, למועדים, למצוות, לעבירות. זה אחד הדברים הכי יפים בעולם, הכי מתוחכמים בעולם. ולכן, בן אדם צריך לבוא למוסך ולבקש שיעשו לו שטיפה, לשטוף ולשפשף חזק, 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 עד שהטמטום של הבן אדם ירד, ואז הוא יצא מהגיהנום ומהטיפשות של האנושות בכלל ושל התורה היהודית בפרט, ואז הוא ייכנס לגן עדן של האלוהים האמיתי שברא את האלוהים היהודי ושאותו היהודים מפחדים לפגוש, אבל בסוף מפגשו על הפעם ועל חמתם, מפגשו את האלוהים שברא את האלוהים שלהם, שמפחדים לשאול מי ברא את האלוהים שלהם, אבל בסוף במוקדם ובמוחם הם פגישו אותו, וזה יהיה אך ורק לטובתם, כי אז הם בעצם יצאו מהגיהנום שבו הם נמצאים. תודה.